אשמח לשמוע את זה, זה אנדרסטייטמנט, זה בטוח שאני מבין נכון, זאת הערה אליך, למרחי סבתו, מאוד נהניתי לכולם. רק הערה בקשר לקישור עם החוק הישראלי. החוק הישראלי, הפסול של עדות, הוא פסול נעי לרעת בן זוגו. זאת אומרת, אין פסול עדות, אי אפשר לחייב קרוב משפחה להעיד, וצריך לעמוד על ההבדל שבין ההלכה, זה פסול. למה? גם המשפט הישראלי זה פסול, זה חובת ואין חריג. פסול גוף, היה כן, זה פסול להעיד לו חובתו, אבל אין פסול להעיד לטובתו. אבל אין אפשרות, אבל אין פסול אינהרנטי, אתה יכול להעיד לטובתו, אתה לא יכול להעיד לטובתו.